בסדר. אני אשתדל לעשות את זה דברים, שישאר זמן לשאלות. הסקר ביצענו, התחלנו בערך בפסח, סגרנו אותו לפני כשלושה שבועות. בסקר השתתפו כ-54 ארכיונאים או ארכיונים, שהם כ-15% מהחברים היום באיגוד, שמדגם בסך הכל די נאה, אני מניח שמדגמים של הלמ"ס לא יותר גדולים מזה. אז החלק הראשון עסק בהנגשה דיגיטלית. אגב, עוד דבר שצריך להגיד לגבי הפן הזה, זה באמת כרגיל אצלנו הרוב זה התיישבות העובדת, שזה פחות באיגוד זה החלק הבולט, זמן שמבחינת ייצוג אוכלוסייה זה לא בהכרח נעשה. אז מה שמעניין בחלק הזה, זה שאנחנו רואים שחלק גדול מהארכיונים כבר עשו דיגיטציה, למעשה רק 4 ארכיונים לא עשו כל דיגיטציה, ומה שעוד מעניין כאן זה שחלק גדול גם כבר סרקו כמה אלפים של פריטים, כלומר ההנחה היא שאפשר בתוכם לאתר לפחות פריטים בודדים שהם יהיו ללא זכויות יוצרים, כלומר בנחלת הכלל, שערו בנפשכם מה יקרה אם כל ארכיון כזה יחשוף את השלושה, ארבעה, עשרה פריטים בנחלת הכלל, תחשבו איזה אפקט ציבורי יש לדבר כזה. זה בעצם שלב ראשון, לא חייבים מלכתחילה להנגיש את כל הארכיון כולו. מבחינת סוגי חומרים שנסרקו, אני לא אתעכב על זה, אבל אתם יכולים לראות שב-51 ארכיונים מתוך 54 נסרקו או מתעדים לסרוק, לעשות דיגיטציה, לתצלומים. וכפי שנועם אמר, לפחות עד שנת 2008, החוק אומר שאחרי 50 שנה החומרים הם כבר ללא זכויות יוצרים, כלומר הרבה יותר קל להפוך אותם למשהו שהוא בנחלת הכלל, שיהיה לרשות הציבור, וכאן באמת זה יותר עניין של מדיניות כל ארכיון ולא בהכרח עניין או שרירות לבו של ארכיון, מה שהוא מחליט לעשות את זה. כלומר, לפחות מ-2008 החוק השתנה, אבל אנחנו היום, רוב החומרים שלנו עדיין, יש הרבה מאוד חומרים, אלפים אם לא מיליונים, שאפשר להפוך אותם לחומרים שמנחלת הכלל. סוגיה קצת יותר מורכבת היא הסוגיה של לכמה ארכיונים יש אתר אינטרנט, וקרוב למחצית עדיין אין אתר אינטרנט שבו הם יכולים להנגיש את האוספים שלהם. והמצב, כלומר יש ארכיונים שמנגישים באמצעות אתר שלהם, ויש כאלה שאולי גם באמצעות אתר שאינו שלהם, התמונה היא אולי קצת יותר טובה, כלומר כאן 30 מתוך 54, עדיין יש הרבה מאוד ארכיונים שלא מנגישים חומרים בכלל מחוץ לארכיון, ואני חושב שכאן פלטפורמות כמו ויקימדיה או פלטפורמות אחרות יכולות לסייע, שוב, לא להנגיש את כל הארכיון, כמובן שראי גם יכול לסייע כאן. אבל לפחות פריטים בודדים אני חושב שאפשר להתקדם, אבל זה יוצר גם בהמשך. אוקיי, מהי רמת ההנגשה לאוספים דיגיטליים? אז אנחנו יכולים לראות כאן שרק כ-40% מגישים באינטרנט לכל אדם, לא מדבר עדיין על האם זה כפוף לזכויות או למגבלות כלשהן, והיתר מבקשים, מחייבים בעצם את המתעניינים או להגיע לארכיון או לקבל הרשאה על מנת לצפות בפריטים של הארכיון. אוקיי, כמחצית מהארכיונים מציגים התייחסות למשתמש בנושא זכויות יוצרים בנחלת הכלל באתר האינטרנט או בארכיון, שבוא נגיד שהיינו מצפים שכל ארכיון תהיה לו איזושהי מדיניות ושהוא גם התייחס אליה, כך שהפונים, המתעניינים, יוכלו לדעת מה וכיצד לנהוג, ולא להשאיר אותם בעצם בעלתה, ואחר כך להגיד להם, לא, לא, לא פעלתם, כן פעלתם, וכדומה. אחד הדברים הכי מעניינים זה בעצם העובדה ש-90% מהארכיונים בערך סבורים שיש ברשותם חומרים שהם מנחלת הכלל. אבל רק 55% מהארכיונים, רק ב-55% בערך מהארכיונים נעשה
תהליך של זיהוי של חומרים שהם תחת זכויות יוצרים או נחלת הכלל, כפי שזה נראה כאן, ורק ב-37% ואתם יכולים לראות כאן, יש עובד שאחראי על הנושא הזה של זיהוי זכויות יוצרים ונחלת הכלל, כאשר בלמעלה ממחצית מאותם ארכיונים, מי שעושה את זה זה מנהל, בחלק מהמקרים זה עובד יהודי. מה שעוד קצת מסייע זה הנושא של התייעצות, הסתייעות בייעוץ משפטי בנושא של זכויות יוצרים ונחלת הכלל, שזה קרוב ל-50%. יוצא שחסר הרבה ידע בנושא, ביותר ממחצית מהארכיונים, והיעדר הידע באמת דורש ימי עיון, כסים, והנה אנחנו כאן. אוקיי, מדיניות ההנגשה ושימוש באוספים, אז כשני שליש מהארכיונים מחייבים לתת קרדיט לארכיון או לבעל אוסף. אם אגב ראיתם באחת השקופיות האחרונות של נועם, הספרייה הלאומית בעצם לא מחייבת, אלא מבקשת לתת, מה שאומר שוב, החומר הוא לשימוש כללי, ובעצם אם אני מבין נכון, לא מחויבים לציין לא את האוסף ולא את הספרייה הלאומית. במקרה הזה, אז אמרתי, שני שליש מחייבים לעשות את זה, ופעמים רבות גם מוסרים על כל שימוש לא מורשה בחומרי הארכיון. שוב, זאת למרות שבעצם חלק ניכר, חלק גדול מהחומרים יכולים להיות בנחלת הכלל ולטובת שימוש לכל, בלי מגבלות גדולות עליהן. אוקיי, וגם את הסוגיה שנועם הזכיר, תראו, הסקר מעלה שההכנסה הממוצעת, אגב, צריך להגיד, רוב הארכיונים בכלל לא ענו על הסוגיה הזו של כמה, מה ההכנסה השנתית לארכיון מדמי טיפול, דמי הרשאה, שימוש בחומרים, אבל מתוך אלו שכן ענו, אנחנו יכולים לראות שרק חלק קטן, רק 3 או 4 ארכיונים, מדובר בהכנסה של 10,000 ויותר, כאשר ברוב הארכיונים ההכנסה היא מאוד קטנה. וכאן נשאלת השאלה, האם אפשר לוותר או לעשות זיהוי של חומרים בנחלת הכלל, להנגיש אותם ולוותר על ההכנסה הזו, ולחילופין לפעול במודל שכבר בעצם הוצע על ידי הספרייה הלאומית לא אחת, ואפשר גם לפנות לגופים אחרים, כאשר יש בעצם התחייבות, וגם על ידי רלי כמובן, שיש התחייבות או השתתפות מסיבית של של מוסדות מדינה בדיגיטציה של אוספים בתוך התחייבות של הארכיון שבעצם הם משוחררים לנחלת הכלל. שזה ווין-ווין, המצב של זוכים מכל הצדדים. אם הממוצע הוא 5,000 שקל רווח בשנה, זה מה שנקרא בטל ב-60 לעומת המשכורות שלכם או דברים כאלה, וזה יכול להיות הרבה יותר בעל רווח מבחינת האפקט הציבורי אם אנחנו נשחרר את החומרים לנחלת הכלל. מבחינת אלינו טענות, אחת שהארכיון צריך בעצם להפוך את החומרים לנחלת הכלל, והשנייה מהצד השני, שהארכיון צריך לנכס ולנהוג מנהג בעלים בחומרים שבבעלותו. אז כאן, אם אנחנו מחלקים את זה בצורה גסה, אז כשליש מהארכיונים מסכים או תומך בכיוון א' של להפוך חומרים לשימוש חופשי, נחלת הכלל, שליש חושב או תומך בזה שצריך לממש את הבעלות, ושליש עדיין לא החליט. בכל מקרה, המצב הוא, אני חושב, יותר טוב מאולי יש לנו צג בפרסומת בעקבות סערת ויקימדיה, בוא נגיד את זה. הסכמים עם בעלי אוספים ובעלי זכויות, אז רוב הארכיונים ענו שהמפקיד נותן להם רישיון לעשות בחומרים כל שימוש. ב-35% יש התייחסות לחומרים שכפופים לזכויות יוצרים, וחשוב לזכור שכמו שנועם אמר, שזכויות יוצרים בעצם הם לא בהכרח של הארכיון, הארכיון הוא המחזיק שלהם או הנאמן שלהם, אבל לא בהכרח צריך לממש את הנושא הזה, כי בעצם אנחנו לא בעלי זכויות יוצרים על החומר. אלא רק מי שמחזיק אותו. עכשיו לגבי החלק האחרון, עסק בסיוע לארכיונים בכמה נושאים, כמו ידע וייעוץ משפטי, כתיבת מסמכי מדיניות,
הניתוח הראה, לי טיפה יצא לי אחרת מצלחה נועם, אבל בסופו של דבר אנחנו יכולים לראות שהחלוקה היא די שווה, הדברים שעומדים בראש מעניהם של הארכיונאים והארכיונאיות די דומים, עם עדיפות קלה לסימון תנאי שימוש, היכרות עם זכויות יוצרים ונחלת הכלל והאופן בו אפשר לאתרם ולסמנם הסיקו בחשיבות גבוהה כשליש מהארכיונים, וגם הנושא הטכנולוגי, תשתיות שבעצם מאפשרות לעשות שימוש והנגשה של החומרים, זה גם נושא שעלה אגב גם בסקר הקודם שעשינו. זהו, עד כאן לגבי הסקר, תוצאות הסקר, אנחנו נעלה לאתר האיגוד כך שמי שיוכל, מי שירצה יוכל לראות ולהוריד את זה משם. מה שקודם כל אני רוצה, לא אמרתי בתחילה, אני רוצה להודות לשותפים שלנו מהספרייה הלאומית, שהיום עיון הזה לא היה עומד על הרגליים ללא עזרתם, וגם לחברים מויקימדיה שסייעו מאוד והשתתפו כאן בצורה מסיבית, ויש לנו עוד הרבה מה לומר, שאיפה שיהיה לנו שיתופי פעולה פורים יותר גם בהמשך. נעבור לשלב השאלות, נועם, אני מציע שתצטרף. כן, אני מציע שתצטרף אליי כאן.